מתי פעם האחרונה שבכית? מזמן, לא זוכר. פעם האחרונה שבכיתי. נולדתי בדבריה. טייבה. בנתניה. בירושלים. בג'דיידה מכר. נולדתי בכפר מאיליה בצפון. צ'ונגנה. הוואי. מה אני חייבת לאכול? את האמת שכל האוכל של אמא שלי אני אוהב. אחרי אמא של אמא אין לזה תחליף. קוראים לזה פלוף. זה כזה בשר, אורז. עוף בתנור. פסטה בולונז. פסטה אולי. עלי גפן. עלי גפן. הכי לא אהבתי, מדעים. ביולוגיה. כימיה. מתמטיקה. ספורט. לא היה לי כוח, הייתי מגיע אחרי משחקים, לא הייתי הולך לשיעורים. את האמת שהתחברתי לאכול כמעט. אף אחד, את האמת. I don't know, I just prefer playing football. התרגיל שאני הכי שונא בחימום זה את כל החימום. אני בכלל לא כזה אוהב חימום, אני מעדיף לבוא להתחיל לשחק. ריצות ארוכות, אני בגלל זה שואר. הכלב של השכנים בבוקר. קדיחות נגיד. קדיחות בצהריים, בבניין. קהל יריב אחרי גול שאחרי מקבל. הייתי בוחר לעוף. לעוף. לעוף באוויר? את החוזק של ענן, להיות חזק כמו ענן. המהירות של פיינגולד. אני חושב, פעם שעברה קיבלתי אדום נגד באר שבע, תחילת שנה. היה לי רגע קשה. זה היה משחק שהיה לנו לא מזמן האמת. כזה סוף המשחק, הפסדנו 1-0. אז כזה זה, וזה היה משחק חשוב. בהלוויה של אבא שלי עידו ממש השבוע. שסבתא שלי נפטרה. נפטרה סבתא שלי, ושאהבתי אותה מאוד. אף אחד לא יכול לתאר את ההרגשה הזאת, זה משהו שאתה לא פוגש בחיים. צמרמורת בגול הגוף. שמחה שאי אפשר לתאר. שמחה, כאילו מעדיפה לבשל אבל את השאר. תשמחי על עצמך יותר, וכאילו תחי את החיים איך שאת רוצה לחיות אותם. Never give up, don't listen to anybody, just focus. and keep going. לשחק באירופה. לשחק באירופה. לצאת ולשחק באירופה. להגיע לטופ העולמי בכדורגל. לזכות באליפות. לזכות אליפות. חלום שלי זה לראות את הילדים שלי מקשיבים את יהודם. להיות בריא ושהמשפחה שלי תהיה בריאה. שיהיה שלום בכל העולם, שזה הדבר הכי חשוב. רغم الاختلافات. אנחנו לא כל כך שונים. In spite our difference, we are not really different. למרות ההבדלים. אנחנו לא כל כך שונים.